היי. היי, שלום. הלו. כן, יש כל מיני גרסאות למילה הזאת. 541 בשפות הרשמיות ועוד 9006 בדיאלקטים השונים. כן, אני מניחה שמשהו כזה. אז מה הגברת? אני מבינה שחוץ מלהיות אקסית משוגעת, את גם מתעניינת בשפות וגם שרה לא רע בכלל. אז מה, את הרעה בסיפור האהבה הזה? תמיד צריכה להיות מישהי רעה. שירה לא רעה, שירה טובה. מדברת על עצמך בגוף שלישי, אהבתי. זה בדרך כלל אנשים שמעריכים את עצמם. אני אוהבת אנשים שמעריכים את עצמם. אז מה, את שרה הרבה זמן? מאז שתכנתו אותי. תכנתו, לא, אתם, הסלנג שלכם? מה, זה כמו הולישון שלי? תכנתו אותי? אהבתי. בקיצור, שירה, בואי לא נלך סחור סחור. כן, אני רוצה אותך אצלי בתוכנית. יש לי הרגשה שאת הולכת להיות משהו מאוד מרענן על המסך המשעמם שלנו. אז עם מי אני צריכה לדבר? מי הסוכן שלך? סוכן? כן, מי מייצג אותך? מי אחראי לכל היופי הזה? מולי אברמסון. מולי? זה לא הדודה ש... אוקיי, לא מתערבת. אמרת מולי? אני אדבר עם מולי. את תמשיכי בשלך, אני לא אפריע לך יותר. ביי! קשה בלעדיך, כי נגעת בי כל כך. פגעת בי. חדורת מוטיבציה, אהבתי. מה שבלב נשאר.